שלום לכם. אז זאת אני מכריז על פתיחת חורף 2018-19. ירד הבוקר גשם זלעפות של שלוש טיפות שהתעדו טרם הגיען לאדמה, וצריך לעשות אוכל מתאים. צני, כן, בישול ארוך של צני עם עוד כל מיני עצמות למיניהן. נתמקד בחומרים. טוב, מה יש לנו פה? יש לנו פה כתף, צלי כתף, שזה מה שנקרא מספר 5, בטוח, הנה. הבשר הזה הוא בשר כפול, כך הוא מיובא מחוץ לארץ. כתוב כאן בשר טרי, משובח, בלה בלה בלה, הגדלים במראה טבעי וללא תוספת מים וללא כימיקלים. לא, אני לא תימני, פשוט קראתי את זה 10 פעמים. ללא תוספת מים וללא כימיקלים. נפלא. זאת אומרת שאם אני לוקח את הבשר הזה, כרגע הוא קצת מקופל, אני אפתח אותו, אני רוצה שני דברים לעשות. א', אני יודע מה המשקל שלו, ב', אני רוצה למדוד אותו באורך. בגמר הבישול, אחרי שהוא מוכן לאכילה ולפני הפריסה, אני שוב אמדוד אותו ושוב אשקול אותו. אז תגידו, כן, אבל מתבשל במים. תגידו, כששוחים בים אפשר להתייבש? ברור. פה יש לי עצמות טריות, וכאן יש לי עצמות צלע. גם הצבע הזה, זה היה טרי, אני הקפאתי כי לא הייתי צריך את זה במיידי. קצת ניקיון, ומשהו שבדרך כלל לא עושים, ואני כן עושה, מכיוון שאי אפשר לצרוב את זה כמו כהלכתו, מה שנקרא, מה שאני אעשה, אני אשרוף את כל זה עם מבער. כן. שיטה נוספת זה להכניס את התנור מתחת לגריל. ואז בעיקר עצמות, ואז מקבלים בסיס לתחילת רוטב. כאן אני כמובן אנקה קצת את הבגדים האלה, את המעטפת, לעבודה. אני שורף צד ראשון של העצמות, ואז אני אפוך את זה. לגבי המבער, לא להפוך אותו בתחילת העבודה, כי הוא ייתן להבה לא מבוקרת, עד שהראש לא מתחמם. ראיתם? פשוט זאת שיטה הכי טובה לדעתי, קצת לנקות את הבשר מזיהום. אנחנו לא יודעים איפה הבשר הזה בדיוק מסתובב לו. ראיתי סרטים של ממות שמבשלות קודם את הבשר במים, מוציאות מהמים ואחר כך מתחילות את הבישול. שני דברים: א', זה לא עושה שום דבר להיגיינה של הבישול; דבר שני, מוצאים את הטעמים במים ששופכים אותם לפח, לא לעניין. זהו, כך זה נראה קודם, עכשיו זה שרוף מסביב. לא, זה לא עדיין לאכילה, ברור שלא. כמובן שהגוש הזה קצת בעיה לצרוב, אנחנו רואים את המבנה שלו, ולכן נדבר על לצרוב במחבת או להכניס לתנור. מבין פחמים, יופי, אבל אתה יכול לטפטף לתוך הפחמים, ואנחנו לא נהנים מהשומניות, מהטעם של הבשר והשמות. לכן, לטעמי, זו השיטה הכי טובה לחטא את העצמות והבשר, ואחר כך לעבור לצריבה בסיר שעליו אנחנו מבשלים אחר כך את כל הרוב, את כל הבישול כולו. את זה, לצרוב כך, אין שום
דרך, אפילו לא בתנור, חוץ מאשר ליצור עם אחר שיכול לטייל בכל הכיוונים וכל הכיוונים. וכך, פשוט לחטא את הגוף הזה. משהו לגבי המבהר הזה, הראש עולה בסביבות 115 שקל, חמישה מיכלים או שישה מיכלים עולים 50 שקל. עכשיו, למה אני אומר את זה? כיוון שזה לא רק עניין של לחטא את הבשר, אלא שאנחנו מתעסקים עם כנפיים, שאנחנו רוצים לעשות כנפיים בצ'ילי, או עוף שלם, אנחנו רוצים להכניס לתנור עם אור, אין דרך יותר טובה מאשר לשרוף עם המבהר. אף אחד שלא יספר לי סיפורים שמכניס לתוך מים חמים. מים חמים זה כלום. מבאר, זה הפתרון, זה גם שורף טוב את, את הנוצות, ולא משאיר, הוא מפייח אותם ואחר כך בקלות יתרה אפשר לשטוף את זה במים. אז שתי קופסאות סיגריות וזה נפטר. טוב, נטפל עכשיו בבשר הזה. אנחנו מדברים פה על אורך של 38 סנטימטר. ורוחב כאן, טוב, זה נראה אחרי שאני אפתח. כרגע יש פה כמות של נוזלים. שנה של אפייה וסיר על. אני מרחיק את האש מהסיר, שתי סירות. א', שהאש תתפשט יותר, ב', שלא תתרכז בנקודה אחת בגלל הקרבה ללהבה, ורק האזור הזה יתלהט לו להנאתו או שלא, והקירות לא יתחממו. ככה אני מרחיק ומסיר.
דואג שהאש תפוזר. מבחינת השומן, אני שם שומן אבז. לטעמי, זה המקור, מקור השומן הטוב ביותר, כי הוא לא נשרף כמו שמן אחר, שמתחיל לעלות עשן, מגיע לטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, ומעבר לזה כמובן הטעם לא דומיננטי, אבל הטעם של השומן אבז תורם לטעם של הבישול. זהו, אמוסס את השומן, ניתן לו קצת להתחמם כמו שצריך, ונתחיל לצרוב את העצמות. אני מתחיל מהעצמות, עובר לגוש של העצם, ובסוף הבשר עצמו. אם אני אצרוב עם הבשר ואני אצור פה תשתית של כל הרוטב, זה למעשה תפקידה של הצריבה, ולא שום סיפור אורבני אחר על סגירה והמיצים שלא יברחו קשקוש ברבוש. הבשר יאטום את הסיר, ואז לא יתן לי צריבה טובה אחת אך בחלקים הקטנים יותר, לכן אני מתחיל מהם. שומעים את הרחש בחש? יפה. עצמות. באמת, לא נניח בידיים. נטס אחד של טמפרטורה גבוהה, ואתם במיון. אם יש לנו להבה חזקה, בואו פה במשל, לא במשל. אז ניתן נקרא לזה להעמיס, אבל עדיין בקומה אחת. לא רוצה לבנות קומות, זאת אומרת שאם אני אשים עוד אחד מלמעלה, לקבל חום, הוא יתחיל להתבשל, אולי יתחיל להתסרב. זה מה שאנחנו למעשה רוצים לצרוב. קצת שני. אנחנו הרי רק צורבים ולא מבשלים בתוך השני. אז שיהיה מוכן. מחפת אלומינים לא מתאימה לזה. ואני נותן סיפוי, עניין של טמפרטורה. לעולם, סיר אלומינים לא יגיע לטמפרטורה של סיר מתכת, נראות סתם, או בוודאי ובוודאי לא סיר ברזל יצוק. זה תראו כמה שהשמן נקי. החוצה. וצנרת. תורה של העצם הגדולה. עוד נשארה לי אחת כאן. ומה עושים עם כל האזורים שקשה לגשת אליהם? בזהירות יוצקים שומן רותח. ודאי כשאתם לא תשאלו את עצמכם מדוע לא רואים פה עשן מתמר. לא בדיוק הנקודה. טמפרטורת הבזקה של שומן אבד מאוד מאוד גבוהה, ולכן נכון שאנחנו רואים עדים של השמן, אבל אנחנו לא רואים עשן מתמר. ובכל זאת זה נקרא מעולה. חלקי הבשר מספר 5 לפני שאני שם את הגוש. אני חושב שדבר גם הגוש יכול להתאמן את אותו מקום.
קפה. הצלבה כמובן לא צריכה להיות ברמה של סטייקים, רק במטרה. הצלבה של פני השקל. זהו. שוב, אנחנו לא מצפים לקבל פה צלבה ברמה של סטייקים. השלב הבא, נתן להסבדים שיפרש הבשר להתעדוק, קצת להתאפס, ונתחיל עם הירקות. שיטת הצריבה שלי, השלבים, נקרא בגז בני, בצל גזר סלרי, בגז בני, שאני לא אשכח שזה בגז בני. רואים את המשקל, זה מה שצריך להיות. בצל, קרישה זה גם בצל. ניתן את זה צריבה טובה, הבצל יפריש סוכרים, כך ישרים אותו. אם הסיר מתחמם מיתר על המידה, אפשר להוסיף מעט מים. ממש כך או שתיים של מים, לצנן את הסיר וגם לפזר את הצבע על כל הבצל. הוספתי מעט שמן זית, כי הרי הגרתי את מרבית שומן האבז, שלא היה לי בו צורך בכמות הגדולה. הוספתי שמן זית, כמובן גם להוסיף טעם. שמן טרש, זה הבדל בין השמנים, בין שומן לבן לשמן זית או שמן אחר. הכתמים שאתם רואים זה צבעי בשר. זהו, זה ממש גבול במצב טוב, אנחנו רואים פה הידבקות על סף שריפה או שריפה יתר על המידה. כמו שאמרתי, גם עכשיו רצות לקחת קצת מים. ולחבות את השריפה מה שנקרא. אוקיי? וכמובן נמשיך בצריבה, מים תכף יתעדו, כאילו כלום לא קרה, אבל הדופן התנקתה. יפה. לאן זה הולך? כמובן לבצל, צובע את הבצל. בהמשך אני משתמש ביין, ברור. למה לא השתמשתי עכשיו ביין? ביין עם סוכרים, אם אני אשים יין. היין יתעדה, הסוכרים ידבקו, יכול להישרף. לכן שמים קצת מים. כמובן לא סיימנו עם הצריבה של הבצל, אבל צריך להוסיף את הגזר סלרי. כמובן שורי קטרוזיליה, אין כרגע בשוק רון סלרי, שהוא נפלא, מה שיש, אל תשקיעו כסף. זה לא עניין. כמובן שאנחנו לא עושים בצל בגריל, או ירקות בגריל, או על האש. לכן אנחנו לא צרבים עד שיש השכמה. ואחר כך גם נחבל טעם מר, וגם כמובן הוא עלול להישרף בהמשך של הבישול. עכשיו נוסף לשני ראשי שום, לא לפני זה, כי לפני זה השום יכול להישרף. יפה. השלב הבא, רסק עגבניות. כן, כן, רסק עגבניות. למה עכשיו ולא אחר כך שיהיה נוזל? כי כשאני שם רסק עגבניות על שומן, החמיצות נעלמת, נשאר הטעם של העגבניות. אם אני אוסיף לנוזל, מה שאני אקבל, אני אקבל נוזל חומצי, ואז אני אחפש דרך להמתיק את הבישול, ואני כבר מכיר לא מעט סרטים ובשלנים, טבחים, שממתיקים בצורה זו או אחרת את הנוזל בישול של הבשר, ממש לא לעניין. נעבד את זה היטב, ניתן לו לספוג טעמים, אחד יעשיר את השני. בשלב הזה הרסק שותה את השמן. פתאום רואים שהשמן נעלם. כאשר הרסק משחרר את השמן, זה אומר שהחמיצות ירדה, נעלמה, ואפשר להמשיך הלאה.
בשלב הזה אני מוסיף יין. איזה יין שמים? נשאר לי יין של שבת, מהקידוש? כן, לא. קניתם בשר יקר? יין בטן. 60 שקל קילו בשר קפוא? 60 שקל יין. קניתם בשר טרי שעלה 120? לא, אל תקנו רבוק של 120. בקבוק יין ב-60 שקל של חברה מוכרת מתאים לחלוטין. קברנה סוביניון, מרלו, מרלו בכלל טוב כי הוא פירותי. שם מה שאני עושה, אני מנגב את כל המשקעים מהקירות, מהתחתית, כי בשלב הבא אני מוסיף בשר. עכשיו, איזה בשר אני אשים? אך ורק את הצלי, מספר 5. מדוע? אני לא צריך שם עוטב ידבק לעצבות. זה אחר כך יקרה בבישול עצמו. אני רוצה שהבשר עצמו יקבל טעמים. ולכן, מה שאני עושה, אם אני אצליח להרים את הגוש, כמובן שגם שאר החלקים פריטי הבשר, ו... נערבב את הבשר ביחד עם הירק, ושם כך נקח כל כף עץ, לא לעבוד עם ברזל, מרעיש באוזניים. זהו, נהפוך את זה צד שני, נעטוף טוב טוב, נתן לו קצת להספק ליין בבשר, ו... נוסיף את שאר העצמות, וכמובן נמלא במים. מים רגילים, לא מים רותחים, בשום פנים ואופן, אנחנו לא משלים את הבשר עם המים. ראיתי את זה גם. וזזתי מעט את הבשר הצידה, אפשר לראות פה בתחתית, כבר היווצרות של רוטב. עכשיו בשלב הזה, אני אוסיף את העצמות ואת הבשרים האחרים, את הגוש, ונתחיל לבשל. ודאי שמתם לב שאין פה אפילו גרגר אחד של טיבול, נכון. כי, שדבר ראשוני, אני רוצה שירתח, אני אקפה את הציפה של המשקעים המיותרים, ואז אני אוסיף טיבול. עדיין ביניכם הבחינו ש... חסרות עצמות, נכון? אין מקום. אבל מה שאני עושה עכשיו, אני מבשל לחוד את העצמות האלה, ואחר כך כשנוציא את הבשר החוצה, יהיה מספיק מקום להוסיף גם את העצמות האלה, גם את הנוזל, שיעשיר לי כמובן, את הטעם של הפרוטין. זהו, תחיל לפתוח. נוסף מלמעלה את הקצף, נכון, גם מהטעמים שהוספתי, כמו רסק עגבניה, נכון. אבל זה בטל ב-60. טוב, אני עכשיו מעביר את האש מעל האהבה החזקה לאהבה חדשה יותר ועל נמוך. התחלנו את הבישול. עכשיו צצה ועולה השאלה, תכף תראו את הסיר, צצה ועולה השאלה, תגיד, למה לא קימחת, אוקיי, למה לא קימחת את הבשר לפני שצרבת אותו? סליחה, אני לא... זאת באמת בדיחה שאני רואה את זה אצל המון שפים, המון בשלנים. מקמחים את הבשר וצורבים אותו. בשביל מה עושים את זה? בשביל להסמיך את הנוזל? תבשלו כמו שצריך, תקבלו בשר רוטב סמיך ונפלא. אין צורך לשים קמח. אוקיי. מעט מלח. שיפור טעמים, ובסוף. פלפל אנגלי.
שיצא שחור. מעט אורגנו. שוב, אני אומר לתבלינים, הציבור, הכל עניין סובייקטיבי. כל אחד לפי הטעמים שהוא אוהב. יש כאלה שיוסיפו פה חילבה, ואחרים יוסיפו פה חווייש, ואחד יקרא לזה מרק רגל. הכל נפלא ומצוין. מכל כדאון. הכל נפלא ומצוין. אני מדבר על תהליך העשייה הנכון, לא מדבר על טיפולים שאנשים מטבלים כאהבת החך שלהם. עלי דפנה. נסן. עוד תבלין ששכחתי, שני תבלינים. האחד זה משיה או מייס, אלו קליפות של אגוז מוסקט, ויש לי פה חתיכה של אגוז מוסקט, אני לא מגרר אותם, אפילו ככה זה מסנן. נעשה פה החלפות. לא להתרגש מזה שזה בולט, תכף נשקע, וגם אם זה בולט, אנחנו מחליפים כל חצי שעה מיקומים. אחרי 3 שעות של בישול, 4 שעות למעשה, 4 שעות בישול, לבדוק את הבשר, שאני לא תוקע את זה באמצע, כי יש פה תגיד, אז אני כאילו יכול להרים עד מחר בבוקר את הבשר. אבל אני כן תוקע משהו, בצד, ובצד, זה יוצא בכאן, הנה, נתקעתי בגיד. ובצד זה כן נשלף. אם זה נשלף, זה אומר שהבשר מוכן מבחינת הבישול שלו. שוב, נלך עוד פעם על הצד. פה זה הגיד. ניתן לו, למעשה הוא מוכן, אבל ניתן לו עוד קצת שיש גם באמצע יתרכך יותר ונשלוף את הבשר החוצה. קילו 270. בואו נראה מה רשמתי. שכנס את הבשר נקי 2.3 קילו. הבנתם כמה ירד? 2.3 קילו שהכנסתי את זה לאחר, זה נקי, 2.3 קילו. תראו כמה איבד, קרוב ל-50%. אז אם היה כתוב שזה ללא מים מוספים, אתם מבינים בעצמכם שזה רמאות. כי בשר טרי מאבד בין 30-40% גג, לא מעבר לזה. ראיתם גם קצת את הנוזלים שנוזלו. יש לנו ככה, יש לנו את הגוש בשר, יש לנו את הצלע ואת חתיכות הבשר שהוצאתי, כן, אלה, וכמובן העצמות שחלקן נמצאות גם בסיר האחר. תכף נראה את זה, זה כבר מגושל יפה, זה גם. נעבור לסיר של הרוטב. זה הרוטב. הסיר של הרוטב שהוצאתי ממנו את הבשר, וכאן יש לי כאן את העצמות שבושלו לחוד. עכשיו הן תתבשלנה בתוך הרוטב ותקבלנה את אותו הטעם כמו העצמות האחרות, ולזה מתווסף כמובן הנוזל. זה לא רוטב, זה נוזל שבישלתי בו את העצמות, זאת אומרת שלא ימתינו עד שיתפנה מקום. יפה. עכשיו
יכול גם 6-7 שעות כך לעמוד על האש. כן, כן. ניתן לראות שהרוטב נעשה כהה, פשוט מצטמצם. הטעם שלו יוצא מן הכלל. העצמות נפרדו מהבשר, זה בסדר. ואנחנו בסך הכל 9 שעות בשול בינתיים. טוב, 10 שעות עברו. אפשר לראות שהביעבוע, זה איפה הביעבוע של סמיכות. מה שאני עושה עכשיו, אני מוציא את כל הכחולה. מה ששייך לבשר, אני ממשיך להשתמש. מה ששייך לירק, אין לי מה לעשות אותו יותר, הוא מיצה את עצמו. השלב הבא יהיה סינון של הרוטב לסיר אחר, וניתן לו עוד להצטמצם, עוד איזה שעה, אקרר אותו, ואכניס אותו למחרר במשך הלילה, על מנת שהשומנים יצופו למעלה ואוכל לאסוף אותם. סיר נקי, נסנן את נפה של קמח עדינה, וזה כל מה שנשאר מהרוטב, המים, היין. עכשיו אין לי מה לעשות איתו, מכיוון שהוא מכיל גרגירים ושיירים ושברי עצמות קטנים. זהו, מה שיש לי כאן, זה הרוטב עצמו. ניתן לו עוד רתיחה, ואשפר טעמים, למרות שטעמתי והטעמים היו טובים, אבל עדיין טיפה לשפר. וזה ישמש אותי כ... רוטב ליצוק על פרוסות הבשר ולכניס אותם לתנור עוד איזה שעה לספיגת טעמים מהרוטב. כאשר יש לנו ציר, כמו שאמרתי, כבר מוכן, או רוטב יותר נכון, השאיפה היא להעביר אותו לילה, כל השומנים צפים למעלה, מתקשים בגלל שזה מאוד ג'לטיני, ואז קל מאוד לאסוף את זה. כאן יש לי את כל שרירי הבשר שחילצתי מתוך העצמות שהתלוו לבישול, וגם הם כמובן יש פה המון ג'לטין בתוך העצמות. ניתן לחלץ חלקית את השומן על ידי הטבלה שנייר סופג. רק להצמיד לפני השטח, לא להתחיל להטביע אותו. ואחרי שנייר ספג, פשוט להרים אותו. אחרי מספר פעמים, נצליח להרים חלק מרבי, נקרא לזה, מהשומן. עדיין לא נצליח לחלץ. טוב, זה עדיין חם, נמשיך לעמוד, לא לרדת מטמפרטורה של 65 מעלות, אז הוא מתחיל להתקלקל, כל בישול. נכון, להכניס בחום הזה למקרר זה לא מציאה גדולה, אז האפשרות היא פשוט לטבול לתוך מים קרים, לקרר אותו ובמיידי להכניס אותו למקרר. אוקיי. הרוטף שלנו עבר את הלילה והתמצק. מה שאנחנו רואים פה זה שכבה עליונה של שומן. השכבה הכי נקייה, לא יודע אם רואים באור, זה האזור הזה, או יש משמש. האם יש דרך לנקות את זה או לזקק את זה? כן, הכל של השם יחיר.
בכל מקרה, תראו את העומק של הג'לי. ממש עמוק. נוריד את השכבה הצהובה. מכיוון שהרוטב הזה לא הולך להיות מוגש כרוטב בפני עצמו, כלומר, אנחנו מגישים, עושים צלחות עם הבשר, תקרובת וכיוצא בזה, ויוצקים או מגישים בסוסייר רוטב. זה לא רוטב שיוכל להיות מוגש, הוא לא אסתטי, אבל אני הולך לצוק אותו על הבשר וזה נכנס לתנור, זה נפלא. ננקה גם את זה. בגלל הכמות המועטה של הרוטב והשארית שנשארה בסיר, ויצאתי אותה פה, כי לא היה פה מקום כמובן. טוב, פה אנחנו רואים את ההבדל, אוקיי? רואים את ההבדל בין הרוטב לבין השכבה השומנית העליונה. יופי, כאן אפשר לראות את ההבדל. רואים את זה, את הג'לטינה הזאת? זו הג'לטינה שאם אני אפתח אותה, תראו כמה שהיא יפה. כן, כן, רגל כחושה בדיוק. מהג'לטינה הזאת, אם ממשיכים לזקק, מקבלים מה שנקרא דמי גלס, או דמוי זכוכית, או חצי זכוכית, מבחינת שקיפות. שאר הרוטב, כמובן ככל שהוא עלה למעלה, הוא נראה הרבה פחות נקי, דורש כמובן טיפול ממושך יותר, אבל שוב, אין צורך. בבקשה. טוב, את זה אני מעלה על האש, אחמם אותו, אם צריך נשפר טעמים ונצוק על הבשר. זוכרים את הבשר בתחילת בישולו? היה 38, 22. כן, בשר קפוא, ללא חומרים משמרים וללא תוספת מים. יפה. טוב, עכשיו לפרוס לפרוסות. כן, זאת המאכלת שלי, נכון. כן, רואים שזה בשר מספר 5. אוקיי, ויד המרכזי. איך מסדרים? לוקחים את הקצה, מניחים פה, ועוד קצה, מה שנקרא סידור רעפים. כנ"ל פה. הרוטב שלי רותח. מה שאמרתי הוא לא נקי מפתיתים. אתה משובח. הדבר היחידי שאני עושה שעשר הוא אני אוסיף לו דיין אדום. מעט. במחשבה שנייה, יש לי משהו עוד יותר טוב. יש לי פה רוטב יין. אוקיי? במקום נתחיל לצוק יין וכוסות, זה הסיפור. עכשיו יהיה פה רוטב נהדר. זהו, ניתן לו איזה דקה שתיים לרתוח, לצוק אותו על הבשר, כי נכנס לתנור. טוב, הרוטב שלי פה רותח. לו רציתי לזקק את הרוטב, יש לי פה רשת נפת קמח שנקראת משי. אוקיי? מה שאני עושה, כבר הדגמתי את זה לא פעם, אני מלפף, זה אני עושה בדרך כלל במרקוף, שאני רוצה לזקק אותו.
יצא טוב, 1, 2, 3 ניסיון, יותר טוב. כך. ואני תוחב אותו פנימה לתוך המשפך. כוס, משפך, מסננת, רוטב. אני יוצא פנימה. האם זאת עבודה שיזיפית? לגמרי. אבל מה שאני מקבל למטה, אני מקבל רוטב נקי לחלוטין. נוותר על זה, כמובן. ועכשיו אני מכסה את הבשר ברוטב. השלב הבא לתנור. אני מכסה את התבנית לנייר אפייה. על הנייר אפייה אני שם אלומיניום. לעולם לא שמים אלומיניום על אוכל ישיר. כן, אני יודע, כל השפים, גורדון רמזי, כולם כבודם במקומם מונח, פי אלף ממני, כוכבי משני. הם לא למדו את תורת המתכות, הם לא היו מהנדסי מתכת או מהנדסאי מתכת, הם לא מבינים במתכת. אם אתם רוצים להבין במתכת, אז תתראו למה בדאודורנטים שאנחנו משתמשים, בית השחי, אסור שיהיה אלומיניום. אלומיניום. אז אם הוציאו ונשמת אלומיניום, אז גם פה צריך לצאת אלומיניום, אחת כמה וכמה שהאלומיניום הזה מתפורר לתוך האוכל בחום. לכן צריך לשים נייר. יפה. לתנור, שעה, שעה וחצי. כן, כן, כן. וניפגש. ולא לשכוח, השעה עכשיו, 11. לטעות. שעה וחצי חלפה הברלה. עכשיו שתי עשר וחצי. ומאוד להיזהר, אני אין אדירות חין. הרי לכם. מה שעכשיו צריך. עכשיו אני לא הולך לצלחת ולא הולך להדגים לכם איך אני יודע לסדר צלחות, כי אני לא יודע. כל מה שרציתי לעשות הוא להראות לכם, להדגים לכם דרך נכונה להכנת צלי בקר. כי אתמול יש תוכנית חדשה, MKR, My Kitchen Rules, ושם שתי גברות נכבדות הגישו צלי מספר 5 קוביות. צלי מספר 5 קוביות, לא קיים דבר כזה. יש דבר כזה שנקרא גולש, או בישול ארוך של בשר. צלי, כך מוגש. אז אני אניח על הצלחת ונשים את התרות מסביב, סתם לשם יופי, לא צלחות. יפה. עכשיו אתם שמים ודאי לב, ברור, שיש פציצים בתוך הרוטב. כמו שאמרתי, כאשר מזקקים את הרוטב הזה למצב שנקרא דמיגלס, אז מה שהיינו מקבלים כאן, היינו מקבלים כאן רוטב נקי לחלוטין. ברור שהרוטב הזה הוא יוצא מן הכלל. מה שאנחנו צריכים לראות זה הרכות של הבשר מצוינת, הג'לטין באמצע. זהו רבותיי, זה הצלי.
עכשיו, איך בודקים אם הרוטב לא שבור? כלומר, יש הפרדה בין הנוזל לבין שומן צף. לא שומן של הנוזל, שומן צף. זה נקרא שבור או מפורק. אם אני אתה על הצד, אני רואה שאין פה... יאללה, נעלה למעלה ונרד למטה. אני לא רואה כאן טיפות של שומן. יש פציצים, נכון, כמו שדיברתי, אבל אין פה טיפות של שומן. זהו, רבותיי, ככה משלים באופן מקצועי.